שלום לכם וערב טוב. זהו, הגענו לתקופה שהכל יציב באופן יחסי. הדבר המשמח בימים האלה שאחוזי הלחות לאורך מישור החוף ובשפלה עדיין לא מאוד גבוהים כמו שאנחנו רגילים בקיץ, אבל מעבר לזה טמפרטורות לגמרי שגרתיות, ומחר אנחנו אפילו מצפים לעלייה קלה נוספת. אבל בואו נראה תחילה את מה שצפוי לנו הלילה הזה. 16 עד 20 מעלות בהרים, 19 עד 22 לאורך מישור החוף, 20 בצפון הנגב, 27 מעלות באילת. והנה כבר הטמפרטורות למחר, זה אחרי העלייה קלה נוספת יחסית להיום. 28 עד 30 מעלות בהרים לאורך מישור החוף, 27 עד 30 מעלות עם 50% לחות, זה לא נורא. בצפון הנגב 35 מעלות, באילת 41, והתשקיף מראה לנו שיש לנו קצת שינויים, עליות, ירידות, אבל ממש קלות. אז מחר עוד עלייה בטמפרטורות, שבת ירידה של 2 מעלות, זה משמעותי בתקופה הזו. ראשון, שני, שוב עלייה קלה בטמפרטורות. עד כאן, וערב טוב.